לכאורה קשה להבין איזו תועלת יכולה לצמוח מהקריאה של ארבעת הפרקים הראשונים של ספר במדבר. איזו רלוונטיות יש בסיפורים על מפקד אוכלוסין במדבר או סידור השבטים במחנה, אבל תתפלו, גם מזה אפשר ללמוד על עקרונות רוחניים. בפרט אם נזכור שיש שני דברים בלתי משתנים שתמיד אפשר ללמוד עליהם. האחד על האופי הבלתי משתנה של אלוהים, והשני על האופי החוטא של האדם. אם נתבונן בסיפורי התורה מתוך רצון לגדול מבחינה רוחנית, נוכל ללמוד על עקרונות רוחניים שתקפים גם היום. כי מה שקרה להם היה לקח לדוגמה, וזה נכתב כדי להזהיר אותנו, אנחנו, אשר קיצי העולמים הגיעו אלינו. אז מה אפשר ללמוד על אלוהים מהפרק הראשון בספר? פרק א' מסופר לנו על מפקד האוכלוסין שנערך בעם, ואי אפשר שלא לחשוב על נאמנות אלוהים כשקוראים על המפקד. ולמה? כי כמה נפשות ירדו למצרים, זוכרים? והיא כל נפש יוצאי ירח יעקב 70 נפש. אבל במפקד שנערך במדבר סיני, רק חודש לאחר סיום בניית המשכן, בשנה השנייה לצאתם ממצרים, ויהי כל הפקודים 600,000 ו-3,550. אלוהים נאמן להבטחותיו. למרות שזו התגשמות חלקית בלבד של הבטחתו לאברהם, הבט נא השמיימה וספור הכוכבים תוכל לספור אותם, ויאמר לו כה יהיה זרעך, עדיין אפשר לראות את תהליך התגשמות של הבטחה. הבטחותיו של אלוהים הן יקרות מאוד, וכמו שהיה נאמן לקיים את הבטחותיו מקדם, כך אנחנו יכולים לבטוח בו שיקיים את הבטחותיו לנו. גם בפרק ב', שם מסופר על הסידור המופתי של השבטים במחנה, אפשר ללמוד כמה דברים. קודם כל, יש סדר אצל אלוהים, שהרי אלוהים אינו אלוהי מאומה, אלא אלוהי השלום. המחנה היה מסודר להפליא, ומה שמדהים שאלוהים בחר לשכון באוהל בדיוק כמו שהעם שכן באוהלים. כאז, כן אתה. את אלוהים אנחנו יכולים למצוא בתוך חיי היום-יום שלנו. בשגרה הקטנה שלנו ניתן לחפש את נוכחותו. בנוסף, השבטים היו סדורים מסביב לאוהל מועד. המשכן היה במרכז המחנה ובו שכן ארון הקודש. כלומר, כל חיי המחנה סבבו סביב דבר מרכזי אחד, אלוהים. נוכחותו במחנה הכתיבה את סדר היום של המחנה. לכל אחד מצידיו של האוהל היו סדורים שלושה שבטים, אבל הם חנו במרחק ניכר מן המשכן. בינם לבין המשכן היו הלוויים והכהנים. וחנו בני ישראל איש על מחנהו ואיש על דגלו לצבאותם, והלוויים יחנו סביב למשכן העדות ולא יהיה קצף על עדת בני ישראל. כלומר, אי אפשר היה לגשת אל אוהל מועד באופן מזדמן ללא סכנת מוות. קדושת אלוהים חייבה יחס של יראה. והשאלות הללו על נוכחות אלוהים, מרכזיותו בחיינו והגישה של יראה כלפיו, הן שאלות רלוונטיות עבורנו גם היום.